אין מצב שאני מארחת ולא שואלים אותי איך הבית שלי מריח כל כך טוב. אני לא מדברת על הריח מהבישולים. וגם לא על איזה שפריצר שעושה רעש שהוא משאיר סימנים על הרצפה, או איזה מפיץ ריח שבקושי מחפה על הריח בשירותים. די, בזבזתי מספיק כסף על הדברים האלה. אז אני אספר לכם מה הסוד שלי. אני משתמשת במפיץ ריח החשמלי והמשוכלל של ארומרי, שמבשם את כל חלל הבית, ואתן יכולות לראות את הגודל שלו. הוא קל להרכבה וזה לא הכל. הוא מגיע עם 5 תמציות שמן שאתן יכולות לבחור את הניחוח. והמבחר מטורף. אני אוהבת לשחק עם הניחוחות וכל תקופה מחליפה לפי עמוד שלי. אם בא לי להרגיש בחופשה במלון, אני משתמשת בניחוח לס וגאס. אם אני בווייב יותר לוקשרי, אז ניחוח שנל. חוץ מהניחוח, יש לכם אפשרות לבחור את הצבע של המכשיר. אני לא שומעת אותו בכלל, ויותר חשוב, הוא חסכוני. אני יכולה להגדיר את הזמנים שבהם הוא יפעל, ויכולה לשלוט בו מרחוק באפליקציה. אז אם גם אתן רוצות לגרוף מחמאות מכולם, ובכלל, לגור בבית שתמיד עם אווירה טובה ואנרגיות חיוביות, אתן יכולות ללחוץ כאן על הקישור, להיות בשוק מהעלות ההגונה, וכבר בימים הקרובים לחיות בממלכה של עצמכם.